ושלום לכולם, היום אנחנו ממשיכים בפרקים של אמנזיה-I Dream. אני מאוד אבל מאוד רוצה שאנחנו כבר היום נגמור את כל הפרקים ונתחיל את אמנזיה. באיזה אמנזיה נעשה? Escape Hell נראה לי, אני רוצה לעשות. אבל קודם אנחנו צריכים לסיים את האיג'ורים. איפה האיג'ורים? הנה. אז יאללה. כן, לא מרגיש טוב. אתם יודעים איך זה. אנחנו חזרנו לפה. רגע, אני רק אשים את המוזיקה. יופי. מקווה שאתם שומעים טוב. כי נחוי, להגיע לפה אין לי כוח עוד פעם כדי לצלם. יאללה. קיצר נחוי, פעם שעברה נחוי, היה פה נחוי. נחוי! ודרך אגב יוסף היום לא יצלם איתנו בגלל שהוא נסע כפורים, הוא נסע כחולון נראה לי, הוא נסע שיתאבד הזבל, גם אני רוצה לחולון. אבל אתם יודעים שנעלו מהחיים. אנחנו הרי לא בחולון. כן, נחוי, אני לא רוצה לצלם. אני רוסייה! אני רוסייה, אני רעבה! תנו לי אוכל! אני רוסייה! דרך אגב אני רוסייה, אז שלא תחשבו. זה גזען! לא, אני לא. ביץ'. מה זהו? יש פה אבן! סורי על הצילום, כאילו האיכות לא טובה, אבל כאילו לא יכול ש... מה זה? וואו, בקושי שמים לב לדלת פה. אבל כמובן ניכנס, מה? אנחנו לא ניכנס כאילו. כאילו אנחנו לא... וואו. וואו. וואו, זה... אני... להגיד את האמת, אני אפילו לא רוצה... איי, איי, זה מפחיד, נחוי. כן, בוא ניקח את המפתח. This key is a magic key, it will take you far. הוא אומר שזה... זה מפתח, כאילו, מפתח קסום, והוא ייקח אותך רחוק. אין? אין, אין. פשוט בפרק שעבר, תראו אם אתם רוצים. אם היינו לוקחים את זה, אז היה... מה זה? מה זה? יוכלים להיות פה גם חידות או משהו לפי מה שאני מבין? אבל בשביל מה אני צריך את זה אם אני לא יכול לה... בשביל מה? וואו, אנחנו שקרואים. אז באתי לאה ואמרתי, אה, קקר יפה. קח לשתות. רגע, בוא ניתן להם לשתות. קח לשתות. תשתה! וואו! למה אתה זורק את זה? למה? למה? איזה מפחיד זה לראות פרצוף כזה בבוקר? פשוט נחוי! וואו, מה זה? גם אתה חושב ששחור פה יותר מדי? אני הולך לצד האפל. פאק, תכלס להגיד לכם את האמת זה מלחיץ. לא, אשכרה. אימאלה. אני חושב שאנחנו נעיר פה את הקטעים. וואו, זה נראה כמו פרצוף סמיילי, כי אתם רואים? טוב, לאן נלך? נראה לי ניכנס נעול. אני מבין. מה זה היה? טוב. נחוי. רק רכתי. נחוי. עכשיו אני דרך אגב מצלם בלילה. וזה על פול, אבל ממש אשכרה פול קול.
פה אף אחד ליתר ביטחון? לא. אפשר להמשיך. פאק, על... החדר... לא. שני יורי, איפה יוסף? יש פה שני יורי. לא! יורי! יורי הרב אותי, איך אני אשר? כן, איפה יוסף? יורי, יורי הרב אותי. לא, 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 לא. עוד פעם אני לא יודע לבחר מה נעוד יש לי מפתח פאק יו מה לא יכול פאק, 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 אני מפחד. נער פה את כל המקום, פאק. אוי לא, אוי לא. אוי לא, אוי נחוי. מה לא? אני לא רוצה לחזור. לא, אני חייב לחזור, פאק. פאק. תירגע, מה זה? בריאות ניקח תחשוב נקי לאלו אין ראשים, תדמיין שאין להם, אין להם ראשים, אין להם ראש, זהו תהיה גבר שמוריד ראשים לאנשים, תוריד! זה בגלל שלא הערת אותי בבוקר זה בגלל שאתה סתם אמור אנחנו רוצחים סדרתיים לא, לא, לא אוי נהיית אז אנחנו, לאן אני צריך ללכת עכשיו? לא, יש רק מפתח אחד מה לא יכול... איך? טוב, אני מקווה לפול. וואו. איך, פאק, אני לא... מילה... טוב, נסגור את הדלת. טוב, לפה נראה לי. יש! אוי לא, אני לא רוצה להיכנס. ניכנס נחוי אני מרגיש שיהיה פה מה שנדליק את האור את הביטחון לא מה אני עושה פה? לא! פאק, מה שקרה בדרך בחוץ, אני לא רוצה. או פאק. לרוץ, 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 לא רוצה אוי נהיה, אוו פאקינג שיט זה פאקינג קרייזי שיט פאק טוב, תודה שצפיתם בנו היום, נחזור פעם הבאה